אנחנו ממלאים את הבית הזה, והבית הכי יפה בעולם. בשביל זה. אז היום אנחנו נכין... אז היום אנחנו נמלא את כל הבית. ואני שמעת נכנסתי לעולם סוחר נודד בעצם, כי אין פה עוד אחד. כאילו יש בשתי למות. שאני שמעת למה זה תמיד ככה. אז חשבתי על עצמי אולי לעשות פה עלייה למעלה. למה זה תמיד תתקע לי? תונו. אז בואו נמשיך. אוקיי, אז אני שמעת למה זה היה עד עכשיו יש גלצ'ים. אז בואו נראה. הבית הזה אחד הבתים היפים שאי פעם ראיתי. אני לא רציתי לקפוץ, רציתי... פשוט מלא בחם. אבל לשמור אותנו כחר. אתם זוכרים בפרק הקודם, שמתי את המיטה פה. ואני שומעת למה סוחר נודד רצה להיות פה, בואו נראה. אוקיי, תפוח אדמה אפוי, בלי מים. אז היית רוצה למצוא את דלי תונו. לא עכשיו... אוקיי. אז אני אקח לדלי. מלא לי במים. מלא עוד. כמה... יש לי... יחס... יכול זה כל פעם מים. טוב, אז... מצאת... יש לי... אז... יש לי מה... יש לי שתי ברקת. איזה כיף להחזיק לי את כל הבורק הזה החמוד הזה פה. אז אם אנחנו מדברים כבר לצאת לקשט פה, בינתיים מה שנעשה זה, אנחנו נעשה פה מקום כזה לפיקניק. ואני צריכה רק עוד ציפונת למלאת. פה מים. אז בינתיים שנמלא פה, אל תשכחו לתת לייק וסאב ולתרשמו לערוץ. וגם רציתי להגיד לכם, למה אתם בסרטונים שלי? אני חושב שנותנים לי לייקים, כאילו, למה? טוב נו, ובואי קצת לעשות פה תיקונים. בואו רק משהו שעד בסוף אני ארוס. בואו נראה כמה ששאל בסוף אני אפיל. אוקיי, אז בינתיים
אז זהו, כן. עכשיו זה פה יש. עכשיו בואו נראה כמה שישות בסך הכל שמתי. עכשיו אני לא יודעת אם אני אהיה עכשיו בהישרדות. אם בכלל יהיה לי בר. בכלל יהיה לי, פשוט יהיה לי חשך בכלל. פשוט אני... נח. אז בסך הכל נהרסו לי לפרקל. עכשיו אני צריכה... עכשיו נעלם לי אחד. רגע. הנה. הרי זה רק לדעת. אם אני שמה פה... ועכשיו נשאר לי רק לתקן את זה פה. ועכשיו יש לי אחד פה. וכך עכשיו לסדר את זה. כן. אז הבית הזה כבר הייתי נותנת לו 10 בכל הביתים שבניתי והראיתי לכם. עכשיו זה... יש פרקת חמוד. מה שקרה... רגע. טוב. אז... סוכן עודדי. תגידו. בלי מים כבר הבאתי לך. ראיתם את זה? ראיתם את זה? כאילו אשכרה ראיתם את זה? אני לא מאמינה שהוא אשכרה עשה את זה. פשוט, אני בהלם. כאילו מה שהוא עשה רגע זה פשוט מולי שתה שיקולי עמות קצת מפחיד אותי. אפשר לדעת איפה הוא, וגם אפשר לדעת שהוא דוחף אותי. אולי קצת מציק לי. מה שלי הרגע. אז סתם. עכשיו בואו נכין את החדרים שלנו. בשביל זה אנחנו נצטרך את זה וגם קצת זה. ועכשיו אנחנו נצטרך לחלק אותם. כאילו זה משל יהיה חדר אחד. זה... רגע. אי פעם לא ידעתי שחצי חלון פורק. אז... יופי שלקחתי את זה. אז כאילו פה חדר ופה חדר ופה חדר. כן, עכשיו ניקח דלת. כזאתי. כן, אז ככה, זאת תהיה הדלת. כן. ככה, אני אעשה דלת. כאילו, אני אעשה ככה. ועכשיו, זה ככה. אני עושה אותם בתים. דנו, כל פעם. כאילו זה חדר. כן.
טוב. אז עכשיו אז ככה, אז פה חדר. ועכשיו ככה מקלטת לחץ. מקלטת לחץ בצבע הזה יהיה קצת לא בולט. אז מה אני אעשה? טוב, נעשה ככה. הייתם קצת לשאול את עצמי משהו. טוב, אוקיי, אז מיטה פה. מיטה. בינתיים. אוקיי. אז כאילו זה חדר. אוקיי, עכשיו אני צריכה את זה. זה מה שהכי מעצבן שזה קורה. אני צריך לעשות כוחית. הנה ככה, ואני אעשה גם ככה. ככה. הנה, ועכשיו כל זה חדר. אז אל תשכחו לתת לייק ותירשמו לערוץ. ואם אתם שואלים למה הרבה זמן כבר לא עשיתי סרטונים, אחד כי הייתי בצפון ושתיים, ההנחות היו כל הזמן משגעות אותי הלילה. למרות שכבר נתנו לנו הפסקה לשבועיים. זה החדר של שון, של אח שלי, וזה החדר של אמא שלי, וזה החדר שלי. עכשיו צריך לעשות פעמון. כאילו יהיה פשוט. אוקיי, אז עכשיו אני אכיל פעמון. הנה פעמוני. עכשיו זה יצא מהחדר, וזאת כניסה לחדר נוסף, אז עושים פעמון, ופה זה עוד כניסה לחדר, ופה גם, כי זה צריך בעצם לעזר, וגם פה צריך לעזר, ופה שכחתי לשים גם פה זכוכית. אני אשים פה. אז וגם נשים בחוץ פעמון, וגם פעמון. עכשיו אז ככה, למשל אם אני פה, אז אני צריכה בשביל כאילו, ועכשיו בשביל ופה צריך כאילו לברח בשקט, ופה ואז כאילו פה פעמון בשביל זה, פה גם ופה כדי שלעבור, וגם לעבור פה גם פה פעמון, כאילו פה לא צריך פה, אז פה הולכים זה קלות. עכשיו בואו נכין את החדרים.
כל חדר מעל הגג שלו לדעתי תהיה מעבדה. כן, אז סגול. ועכשיו אני אקח גם צריכה גם שטיח שחורות כל אז עכשיו שמלא גליצ'ים היום. אוקיי, אז זה פה ככה, ועכשיו אני צריכה לכן גם משמשים זה אז ככה, ופה אני אעשה כזה שטיח לעמוד ככה. כי עכשיו פה האמצעי אז תמיד זה יהיה פה שלי. עכשיו פה אני לא אוהבת שיש לי גליצ'ים כל היום. ועכשיו פה הנה ככה. עכשיו כן, עכשיו פה זה החדר שישון של אח שלי וזה פה וכאילו ככה ואז ככה זה יצא לי חלק, לא כל כך. כן. עכשיו זה ככה. כן. ועכשיו זה יציאה. עכשיו נכין פה כזה לא ישנה לי. אוקיי, אז פה יהיה פזה. יכין לי, בוא נראה. הנה, הכל פה סיימתי. ועכשיו לכל אחד פה יש עלייה. אופסי. טוב. כן, עכשיו אני צריכה לתקן את הקו. כן, כאילו אני אתקן את הקו. אוקיי, אז וילג'ר מה אתה רוצה? וילג'ר, רוצה שאני אעיף אותך כאילו? כאילו בכלי זהו. אבל אני כאילו לא אביא אותך לבא. אני אעשה. אולי אני... עזוב אותו בשקט. עכשיו זה... עכשיו אני רוצה קצת לעשות ככה. רגע, מה קורה בחוץ? כלום. זה קצת מוזר. כן, ועכשיו גם ככה. גם פה וגם פה. אני אעשה את זה בסוף סרטון. באמת מה קורה בחוץ.
זה מאוד מוזר למה יש מלא רעש בחוץ. אני מקווה ששומעים אותי, כי אני לא אוהבת ששוקם לא שומעים אותי. כן, אז בינתיים בוא נעשה פה את הגג. אז אני אגיד לכם פה בצופים, אז אתם בצופים, מה לשים פה. פה תהיה כאילו מלא מעבדה גדולה פשוט שבא. אז פה יהיה מטבח סלון, זה הכל. אני אצטרך לשים איפשהו את הזה בצדדים. בואו נראה, באמצע אני יכול לשים. אני יודעת. אני אשים את זה פשוט. פה גם. עכשיו זה. עכשיו זה. ועכשיו פה זה כמעט הקצה. אז אני אשים את זה. ועכשיו זה ככה. עכשיו סולם אני צריכה. וגם אני אפי יכול אחד גם זה. אז בסרט. וכן. אני צריכה עכשיו. מה אני צריכה? עכשיו סולם. רק משמשים. זה. ועכשיו גם את זה, וגם קינוק לעזר, וגם את השעון. כי עכשיו השוני של אח שלי, יש לנו די בפרק הראשון שלי. אז זה כל פעם מאוד מוזר שזה ככה. הנה, איפה אני אשים את השעון? כאן. לא פה. אז איפה אני אשים את זה? כאן. כן, ועכשיו גם פה. אין שעון. אז נמצא. אז הכל יש את זה. ועכשיו בסוף הפרק אני אמלא למעלה ואסדר את הגר. ועכשיו מה שאני אעשה זה מטבח סלון ופה כזה מטבח סלון. כן. אז קודם עושה את המטבח כי זה הדבר הכי קל בינתיים. זה כאילו זה וזה וזה וגם זה. עכשיו חסר לי עוד זה וגם דלת סתרים שאני תמיד אוהבת לעשות את זה אחר כך. עכשיו אז וגם אני צריכה דלת. וגם את הבלוק האחרוני שזה בלוק כזה.
אוקיי, אז זהו. ועכשיו אנחנו צריכים לעשות את זה, את זה, את זה, וגם זה. למה שפה... עכשיו, למה שפה שתי מדורות? כי עכשיו על זה אני אשים מדור. כי עכשיו... אני שנייה רגע. אני אעשה את זה פתוח, אני אפתח לפה. ואני אעשה את זה פתוח בפקים. עכשיו זה ככה, מטבח עכשיו הסתיים, אבל לא הסתיים כל כך. פה שוב פעם עושים מטבח. פה. אוקיי. תנור. זה וזה וזה. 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 היום יש מלא גליצ'ים במשחק הזה. אני שמצמה. ועכשיו אני רוצה שזה ייפתח לפה. כאילו אם זה ככה זה פשוט יתחבר. יש כל כך. אוקיי. די כיף לי. אני לא אוהבת את הרשש אותי. זה משהו שופרמן. אוקיי, ככה יפתח. וזה פה. הנה. עכשיו פה צריך לשים סלון ופה סלון. ופה נשים כזה, איך אני אגיד. אתם תחפרו לי. כן, ועכשיו צריך את הרהיטים. אוקיי, אז אנחנו צריכים תמונה. ופה אני רוצה לבדוק קצת. אוקיי, אז כן, אז עדיין זה שזה בתמונה. אוקיי, אז אני אקח את כל הרהיטים. אוקיי, זה. ועכשיו מבפנים. עכשיו זה. טוב להביא. תמונה וזהו. השתמשתי גם בספות פעם. להשתמש שוב פעם. כי זה מתחת לטאפ. אוקיי, רגע. צריכה בצבע ורוד. אין לי כוח להשתמש בכפתור, אני פשוט לקחת את זה. מקווה שזה הכל. אוקיי. איפה הבית זה היה? רגע, מה זה? איך אני זוכרת מה זה? פעם אחת היה כזה מארז כזה של בקופסה כזה, אז פשוט רציתי להכין כזה ככה, וזה מה שהכי יצא. כאילו זה לא אמור לצאת ככה, כאילו אם אפשר לעשות כאילו ככה, זה כאילו זה עומד על הקצה שלו וזה כמו מין טונו. איפה זה ש... ראית את זה כמו נראה מאוד יפה לגמרי. אז עכשיו רגע
אז פה אני צריך לבטל את למה תמיד בשביל הסלון צריכה לבטל דברים. אוקיי, ועכשיו עכשיו גם פה וגם פה וגם פה. הנה, ועכשיו התמונה תהיה על 3, אז אני יכולה לעשות את בלוק אחד יותר. לעשות את הבלוק אחד יותר על המטה. אני אעשה את הבלוק אחד יותר. ועכשיו 3. ועכשיו ככה, ואז ככה, ואז ככה, ואז ככה. ועכשיו תמונות. שבשביל זה לא הייתי צריכה את התמונה, הייתי צריכה לעשות, אז כאילו אני צריכה לעשות ככה. אני אשים, נעשה לי איך שקרה לי שם. ועכשיו אני אעשה לי נעשה אחד יותר. אוקיי, אז אני יודעת מה. אני הפעם אוקיי, צריך וילון. אז אני אקח בכל הצבעים שיהיה יפה. אני אעשה את זה גם לפי הסדר שזה בחדרים. זה לדעתי פה וזה פה. ועכשיו אנחנו לא צריכים על הכל. אז אני אתקה. פשוט ניקח זכוכית. אז בוא כאילו בינתיים יש בבק. אז עכשיו ועכשיו אני צריכה ללכת לבחוצי. עכשיו ככה. ושאני אתרגל גם לצד השני. הנה אני אעשה את זה פה ואת זה פה. רגע, 1, 2, 3. פשוט הכל אצלי צפוף. אוקיי, ועכשיו בשתי בלוקים סיימתי עם זה ועם זה ועם זה ועם זה. ועכשיו אקח שטיח וגם אם אני אספיק, אוקיי, אני אספיק גם לשים זכוכית. זכוכית. אוקיי, עכשיו בוא נלך. אוקיי, הנה. קצת רגע, מה זה פה? זכוכית. זה מאוד מוזר. אני שנייה עוצרת כדי לבדוק מה קורה. אז חדר זה פשוט ממש שנייה כי נזכרתי שהחשמל ליד מתחת לשולחן קצת מחובר. אז בגלל זה. וגם זה. וגם עכשיו אני צריכה את זה. כן. ועכשיו גם זה. וזה וזה וזה. וזה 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 וזה. ואז
אז זה וזה וזה. כאילו זה ואז זה ואז אז זה ואז זה ואז זה ואז זה. צריך שיהיה שווה. נעשה ככה. אז ככה. טוב, ועכשיו אני צריך להכין את התמונה. נו. עכשיו אתה רוצה לתת לי דברים אחרים. כן, זהו. סיימתי עם הכל. עכשיו נעץ. ועכשיו למעלה. אז עכשיו אנחנו עולים למעלה. טוב, בוא נשים פה קצת דברים. אני קצת רוצה לגלות משהו. משמשים. אני יודעת שאחד מהראשים פה, אם אני אקח משל ראש של פינגווין, ואשים אותו פה ואני אשים את זה מעל, אז פשוט זה יעשה את הקול של הפינגווין, ואין שם את המעשה כזה הכל מצחיק. כאילו. אז. טוב. אוקיי, אז אני אעשה את זה. ככה. לא. ועכשיו אנחנו נכין פה את זה. אוקיי, עכשיו אני צריך לקחת את זה, ואני אקח מלא כאלה. אז נשים את זה פה. וניקח 3 כי מישהו עסוק בינתיים. וגם ניקח 4 כי גם עוד מישית. כן, אז מעמד שוקיות. כן, עכשיו צריך לשים פה, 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 ועכשיו, אני לא יודעת כמה שואלים, קצת לבדוק שנייה. את השריונים אני אעשה סרטון שכולם מלמדים פשוט. עכשיו לדעתי אני אעשה את הכל, או אני אעשה את זה בחלק הרביעי פשוט. עכשיו אנחנו צריכים למלא את בחוץ. ואתם תראו ולכתבו לי מה לסיפור. אז עכשיו אני רוצה לעשות פיקניק. ורודי וזה וזה. וגם למה. עכשיו זה יהיה 4, זה וזה וזה. עכשיו, אז הסגול יהיה במספר צוקי, הוורוד יהיה כאן, והכחול יהיה כאן, זה וזה וזה.
אז עכשיו, בשביל שנוכל לעשות לשבת, כאילו, אני אולי אעשה סירה. עוד שאפשר לשים בכלל סירה על זה. אז אני אעשה את זה כאן, ופה, וגם פה. קצת תדחוף אותה. עכשיו, עכשיו בואו ניקח פרחים יפים, ורוד אדום בלבד, רגע, סגול בלבד, ורוד בלבד, כחול בלבד, אז כל אחד שתיים. רגע, יש פה אחד. אז אני לא רואה טוב, סגול בלבד המצב. ועכשיו זה נמצא ועכשיו כחול בלו. בואו נעמד יותר גבוה. אז שני באותו גבוה. בואו נעשה כאן בתחילת, בגלל שהחדר של אח שלי זה בתחילת. עכשיו בואו נעשה, עכשיו בואו ניקח כזה, בואו ניקח בלוק כזה, כזו, ונשים את זה פה גם, פה, רגע. אוקיי, אז בואו נשים את זה, ואני אשים את זה פה. ועכשיו בואו נשים את זה שוב פה. אני יודעת שחסר משהו. אוקיי, באמת. לא באמת. אין מטבח בלי קדרה. אין. כאילו. אין. באמת שכחתי דברים. ועכשיו אני צריכה למים. למים וגם את הרדסטון. ועכשיו נשים את זה פה. נשים את זה פה. נשים את זה פה. וגם... עכשיו זה פה. עכשיו זה יפה. עכשיו אני רוצה לקחת בלוק, איך אני אגיד, הבלוקים שמושעים לי, אני רוצה. אוקיי, אז עכשיו עושים ככה. טוב, אני לא יודעת אם זה או בלי זה. תכתבו לו בתגובות. עכשיו בוא נעשה את זה. עכשיו בוא ניקח את זה, נשים את זה. ככה, זה מושלם. והנה למעלה, ועכשיו בוא נסדר את הגג בינתיים. עכשיו אל תדאגו, הסרטון עוד מעט ייגמר, ואולי אני אעשה עוד פרק שאני אמר ואני אראה לכם איך אני מצבת דברים את זה.
אז רציתי להגיד לכם, אם נגיע ל100 לייקים, יצטרפו לי אליי שותפים, וגם קצת שותפים, וגם פה, ועכשיו אני צריכה גם פה, פה עדיין לא, אין, וזה חייב להיות פה, ככה זה בסדר, ועכשיו צריך לעשות גם פה, גם פה עשיתי את זה, אני אסדר גם פה, ואז כן. אז אולי נגיע ל100 מנויים, אני אנסה לעשות פה מצב הישרדות, וננסה לרכוב באחד הבתים הכי מוגנים, בהישרדות שגם יהיו מפלצות. אני מקווה שהמפלצות לא חכמות לעשות את זה. מקווה. אני מקווה שהן לא חכמות לעשות את זה. לזה אני לא ציפיתי. רגע, מה זה? אתם רואים מה זה עשה אשכרה? זה אשכרה הרס לי את זה. אני לא מבינה איך העלים מרוב שהם כאלה גדולים. אני לא יכולה. זה פרץ לתוך הבית. זה אשכרה. אני לא מבינה. איך יש איזה סיכוי. אוקיי, אני מקווה שגם פה לא זה עשה. וגם פה קצת. אני לא יכול, אני רושת את כל עץ, ואני עושה משהו אחר. כאילו, רגע. כן, אני נשים פה TNT, שזה יעזור לי קצת. TNT וגם בזר. אני מקווה שזה לא הרס את זה. זה הרס די רק מהבית לפחות. זה כיף לי. זה לא הרס כלום. דבר אחר. טוב, אני הורסת את העצים ושמה משהו אחר. אני אולי אקסים, כאילו אתם רואים צבעוני ורוד, אבל למה הצבעוני אתה אומר? זה סגול. זה פרח קקטוס. לא אף פרח ורוד. לילך. אולי נחליף את זה בלילך. כי זה קצת... אוקיי, ועכשיו אני אשים את זה כאן, שיהיה מחליף. הנה.
עכשיו, הנה עכשיו, הם בלוק שלא אמור לי לעשות. יו, זה שתנתי אז לא רסי כלום מהבית. אפילו שלא פרץ. יו. יש רובו די הרבה. דברים 7 מקלות. אז סוף סוף בית הזה לעולם אל תשים שתיל עץ ליד בית. אבל אם אתה רוצה שהוא יגדל, תעשה את זה, אבל תעשה את זה עם עוד בלוק. ככה אני לפחות אומרת. כי אני לא ידעתי שמפרץ אפילו לחדר שישון. אוקיי, אז ובחוץ גמרנו, ובפנים גמרנו. ועכשיו, כמו שיש עכשיו ירח בננה, אבל אצלנו אין. ועכשיו אולי, עכשיו נעשה בינתיים את הגגו. ועכשיו אני אעשה גם פה קצת. וגם תכתבו לי בתגובות מה לשים פה, וגם מה פה למטה. אוקיי, עכשיו מה שנשאר פה. לא, כבר שמו למוזיקה. תתחילו. חוזה הזה ככה, אז... אז מקווה ששמעו אותי עד עכשיו, כי בפרק שאני אעשה את הקומה השנייה, אשכרה לא שומעים אותי שאשכרה הרמקול היה לא קומה. זה יהיה מוזר. אני מקווה שלא. כן, אז עכשיו... אוקיי, אז לדעתי סיימנו... לדעתי סיימנו הסרטון שלנו והייתי ממזן. אז סיימנו הסרטון שלנו ואם נגיע ל100 לייקים באחד הסרטונים, לא משנה באיזה סרטון, ולגם 1000 סאבים חדשים, אז יהיה לנו שותפים וגם צריך שיהיו מנויים. בקושי יש מנויים יצא בערוץ. אוקיי, אז סיימנו עם הסרטון של היום. אז נראה לי בסרטון שבא, נפגש בסרטון הבא. ביי.